the Prime Minister of Israel go to jail. Of course, what he did is not good. יום עצום לדמוקרטיה הישראלית, אבל גם זה טוב, זה מראה שיש לנו מערכת שפועלת, מערכת משפטית שיעילה, ומקווה שזה לא יעזור בעצמו. יש הרגשה של סיפוק שיש צדק ומשפט ויש שופטים בירושלים. זה לא נעים, בשבילו או לא בשבילנו. אדם בתור מנהיג, אדם מכובד, אדם שלא חסר לו כלום. מה הוא עושה בשביל להגיד פרוטות, בשביל להגיד לבית סוהר?